לפתוח איתנו מלא לבובו. אנחנו פותחים איתכם 1, 2, 3, יש 2 סטוני אנג'ל. אתה פותח ראשון או שאני ראשון? בוא לפה שיראו אותך, אלוהים. מה שיכול לצאת לנו, ירוק, כחול, אדום, ורוד, כתום או סיקרט, משהו שכאילו לא ברור. כמו זה לא סיקרט? כן, זה הסיקרט. אני בשוק, הוא צבעוני, איזה יפה. אני פותח את השני. כחול! איזה יפה הוא. יצא לנו את הכחול ואת הסיקרט. יאללה, הבא בתור. כאילו עושה פתיחת חבילה ושלא רואים. אתה עשית? איזה חמודי הם יצאו, אני מת. האנג'ל יש לנו או את זה או כל האופציות האלה. יש לנו כזה סיקרט, אופציות הם אלה. למה פה היא ערומה? אז ככה, כי רציתי שתהיה ערומה. בא לי שיצא לי את זה או את זה או את זה. גם פה יש שקית? יואו, הכבשה חמודה ממש. אבל הם לא רואים. תראו איזה חמוד. וזהו, תודה רבה שצפיתם.